מה קרה? דפק האוטו המסריח הזה. תקשרי לאימא שלך. מה אימא שלי, מה? רק חסר שהיא תדע שנהגתי בלי רישיון. מה? אין לך רישיון? תירגעי, אפשר לחשוב. אפשר לחשוב? אפשר לחשוב, יכולנו להרג, איך לא אמרת לי את זה? טוב, בסדר, אני אעצור מישהו שיעזור לנו. את לא נורמלית, אני לא מתכוונת להסתבך בגללך. טוב, חכי רגע, חן. תפסיקי להיות כל כך פחדנית, אז פעם אחת משהו לא מסתדר לך, תתמודדי במקום לברוח. מה? איך את יכולה להגיד לי כאלה דברים? את לא מכירה אותי בכלל. ואם כבר מדברים, תסתכלי על עצמך לפני שאת מבקרת אחרים. זאת אומרת שמחפשת לאן לברוח כל הזמן. טוב, נו. אני מצטערת, אולי הגזמתי קצת. אולי אני אנסה להתניע את האוטו ואת תדחפי מאחורה. ראיתי פעם באיזה סרט שזה עבד. מה? כן, נו, יאללה. את שהברזת, חבל. היה לך פעם חבר? סוג של. למה? לא, סתם. אין דבר כזה סתם. לא משנה, באמת. למה לך לא היה? לא. אף פעם. מה? ממש חבר היה לך? נשקתם? וואו, בייב, נפתחנו, אה? סליחה. זה בסדר, צחקתי. את רוצה חבר? לא יודעת. כשלא ישתכו לך איזה שמגה גם עד שמגרבץ כל היום. כזאת חיונית. בניה של נעמי נפטרו, נעמי נשארה עם קלותיה, אורפה ורות. נעמי אומרת לאורפה, שובי לבית הורייך. אורפה בוכה וחוזרת לבית הוריה. אבל
רות עושה דבר אחר. למעשה, רות אומרת לי, נעמי, שום דבר לא יפריד ביני לבינך עד המוות. היא לא חוזרת לבית הוריה וממשיכה עם נעמי. תראו את גודל האהבה של רות לנעמי, איך היא אומרת לה, לכל מקום אשר תלכי אלך עמך, אני לא יעזוב אותך. ואם את רוצה עכשיו לחזור למקום מסוים, אני חוזרת איתך עד אשר המוות. לנשום, לראות, אם רק היה מותר לי להיות. הייתי רצה ובורחת אלייך איתך. גם אם אין היגיון בתחושה הזאת, אין הסברים למי לעשות, אין כיוון נכון, בטוח. חבר את המנגינה האמיתית שבי, הסדקים היו הופכים תווים בתוך הלב, שרוצה להיות.